מה קורה? קליפ השני שלי, אני חושבת, קילה, אחד הסרטים לצפיות. קצת. כמו בריו, הוא זכה ל-28 מיליון צפיות ביוטיוב. אחרי הופעה, בגלל שאני שמה במצב טיסה, כי באמצע הופעה אני גם משתמשת עם הטלפון, אצלם את הקהל. אז זה כיף כזה פתאום להוריד במצב טיסה, ואז יש מלא הודעות. אני משתדלת באמת לענות על כל ההודעות ולקרוא הכל, גם אם אני לא עונה אז אני קוראת. נבדוק. שחר, המורה שלי שלחה לי הודעה. חברה ביקשה ממני לעשות סרטון. מגדיל. שילדים חוזרים ואומרים שנתתי להם דוגמה ללכת אחרי מה שהם אוהבים ולא לפחד ממה שאומרים עליהם או מה שהגידו עליהם. עדיין אני בת 13, וזה שיש לי את ההשפעה על ילדים שהם גם קטנים ממני וגדולים ממני, זה הדבר הכי טוב שיש, ואני מנצלת את זה להכי טוב. היה נחמד איזה חופשה בחו"ל. איפה? להוואי. משהו ב... זה כל החוף, וגם המילה הוואי, יש בה משהו שהוא מרגיע. לב, אדום, רגיל. הפרצוף שמסתכל עם העיניים למעלה כזה, הוא בדוק בראשונים אצלי. קלאסי, מסיק. אני משתדלת לישון. או שזה ללכת לסרט, אני מאוד מאוד אוהבת. אני לא יכולה בלי טלפון. מה, מישהו יכול? אף אחד לא יכול בלי הטלפון שלו. בלי אוכל. זה להפיץ את השירים שלי, את המוזיקה שלי, שזה יגיע לכמה שיותר אנשים. בעיקר הרשתות החברתיות. סוג של פלטפורמה בשבילי לגדול ולצמוח עוד. זה סקופ, כאילו אם עושים את זה, אני אמרתי, אני המצאתי את זה. צריך לעשות שאם אין לי סוללה, אז אפשר להעביר אחוזים של סוללה מטלפון לטלפון. זה גאוני, אני חייבת לרשום את זה. היה לי כיף, היה לי ממש כיף. אני נרדמת ככה.